אני בהקלטה עכשיו? ערב טוב! השתבח הבורא. הנה עבר שבוע, אתם זוכרים כבר מפרשת כי תישא? אנחנו נמצאים במסע של הגאולה. רציתי להגיד כמה דברים לפני שאנחנו מתחילים. טוב, ערב טוב, שבוע טוב, בסימן טוב, במזל טוב. אני רוצה לפתוח בכמה מילים מאוד מאוד מרתקות מהפרשה של השבוע, בשביל להבין מה היעד שלנו ולאיפה אנחנו באמת מכוונים את דעתנו. יאללה. ערב טוב, שבוע טוב, בסימן טוב, מזל טוב. אנחנו פותחים את השבוע הזה בכמה חידושים ממש פשוטים אבל ממש עמוקים, ויש בהם משהו שיכול לכוון את השכינה ואת כל עם ישראל, ראשי ישראל, והחכמים והגאונים והפשוטים ועמך ישראל, עמך ישראל הכוונה לעמך הפשוטים שמאמינים בגאולה, לא אלה שמאמינים עכשיו במשטר הקיים. המשטר הקיים לא יבין לנו הרבה פשטות, הוא כובש מחזיר. הגנרלים מתווכחים בינם לבין עצמם, פשוט מביישים אותנו, נותנים לכל מיני אומות העולם לשלוט עלינו. זה לא מתאים למשיח בן דוד להתעסק עם השטויות האלה שעשו מאיתנו צחוק, ועוד אנחנו רואים את זה בטלוויזיה ומלעיטים אותנו ברעל כזה פנימי של שנים. נמאס לנו מהדבר הזה, אנחנו רוצים כבר גאולה. גאולה, הרעיון הוא שאנחנו לא צריכים היום להגיע למצב שצריכים ועדות וכספים וכל מיני כל כך הרבה בתוך האימפריה הזאת של הציונות. יש לך משרד השיכון, מיליארד שקל, לא יודע כמה מיליארדים הם מחזיקים שם. אנחנו יודעים שאיש חכם ורואה משפחה שאין ממש, אומר תשבי, זה טוב לך ההר הזה, תשבי שם, תתחילי לבנות שם. מה הקטע שלכם? אתם לוקחים פה וגוזלים אותנו. אנחנו לא מסכים לדבר הזה. דבר שני, אין יותר פתחון פה לאומות העולם להגיד אנחנו ניצחנו את עם ישראל. עובדה שאנחנו חזרנו מהגלויות ואנחנו לא הולכים לוותר פה לאף אחד. אנחנו הולכים להילחם על המדינה שלנו עד הטיפת דם האחרונה. אבל הפעם אנחנו לא משחקים יותר במשחק של הגנה. מכים אותנו, זורקים לנו פצצות, ואנחנו מזורקים ומגינים על עצמנו ובורחים מהבתים. נגמר הסיפור הזה. עם ישראל עכשיו הולך לכיוון... כן, עם ישראל עכשיו הולך לכיוון של גאולה. לא טוב. כן. עם ישראל הולך לכיוון של גאולה, ובגאולה הזאת עם ישראל הופך להיות עם שמנצח את כל אומות העולם. אנחנו נתחיל עם לבנון, נכבוש אותה, נלך לכיוון ירדן, נכבוש אותה, נגיע לעיראק, באפגניסטן כל הצבא שלי מחכה לי שם. כל הטליבנים וכל אלה שחשבתם אותם שהם הכי רשעים, אלה יהודים טהורים. ואני אבקש גם מהפשטונים וכל אלה האחים שלי, אני הולך להגיע אליכם, אני רוצה שתעזרו לי. אנחנו בדרך אליכם, אתם יותר מ-120 מיליון חבר'ה שם. אתם תצרפו ואנחנו נעצור את איראן, נעצור את כל אלה שמנסים לסכסך בינינו לבין האסלאם, ואני תכף אסביר למה לסכסך. ואני רוצה להגיד לכם,
שהקדוש ברוך הוא שנתן את הכוח למי שנתן את הכוח, אין לאסלאם ואין לאסלאם. אני רוצה להראות לכם שלא אני המצאתי את זה, זה בורא עולם המציא את זה, והוא קשר את זה בפרשת השבוע שלנו, בשביל שאנחנו נביא את הגאולה דרך מי שאתה רוצה, ודרך מי שאתה לא רוצה, זה לא יעזור לכם. הגאולה זה פרי רעיונו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני לא פה איזה משיח או איזה מנהיג, אני אומר לכם פשוט, מה שהקדוש ברוך הוא יעשה עם כל אחד מאיתנו, הוא יהפוך אותו לחלק בלתי נפרד מהגאולה שלו, של השם יתברך. זה לא אנחנו עושים את זה. טוב, העיקר הוא רציתי לתת פה כמה וורטים מתוך הפרשה עצמה, שאני רואה גם בזמן האחרון מדברים על זה שכל מיני אנשים הכריזו עליהם כמשיח. אני רוצה להגיד לכם שאני מסתכל על כל הדבר הזה ואני אומר לעצמי, אני יודע שהדברים האלה שאנשים מכריזים עליהם כמשיח זה דבר בלתי נמנע, כי תמיד היו לנו כאלה אנשים שהכריזו עליהם כמשיח. אבל זה לא מעניין את אף אחד מי שמכריז עליו את עצמו המשיח. מה שמעניין אותו זה הגאולה. בשביל להביא גאולה אתה צריך להוכיח, אל תדבר איתי דיבורים, תעשה מעשים ותביא אותנו למהלך של גאולה. לא תתחיל למלות אותנו ולהטעין אותנו. ווייז הקדוש ברוך הוא. בשביל להביא גאולה זה להביא שלום עם כל אומות העולם. ואלה שבתוך אומות העולם קיבלו על עצמם את הנביאים שהם קיבלו עליהם, והם לא מקיימים את הכניעה שלהם כפי שהנביאים שלהם אומרים להם לעם ישראל, הם בוגדים בנביא שלהם, פשוט בוגדים בנביא שלהם. כל הנביאים, גם מוחמד וגם ישו, מדברים על ארץ ישראל, קדושת ארץ ישראל בחזרה לבית המקדש. מי שהולך למנוע את זה ולהגיד בטענה שאנחנו כביכול יצאנו מהברית של הקדוש ברוך הוא, זה שטויות. עובדה שבכל מחזור של גאולה, דרך החשיבה הפשוטה היסטורית אפשר לראות שעם ישראל קיים על המפה, הוא חזר לארץ מולדתו, והתיאוריות של כולם כבר נשברו. אם כן, אני אכנס איתכם רגע לקטע מהתורה ונסביר את זה. ויאמר משה אל בני ישראל, ראו, קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. מי יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא? מי שנמצא בצל של האל. מה הכוונה בצל? אם הקדוש ברוך הוא אומר, לא יראני האדם בחי, אבל בצל שלו, שזה כביכול החלק שכן ניתן לנו לראות, זה החלק שהעין והשכל האנושית יכולה להכיל את הגאולה, הוא נותן את זה לבן אורי, מי שיש בו את האור הזה שנקרא אורי, שיכול להאיר עם האור שלו, ולא לכבות אותנו בדיכאונות וכל מיני תחזיות וכל מיני חסדיונות של איומים על העולם, ושהעולם יערס עלינו ואנחנו כביכול נמות בתוך הדבר הזה. אנחנו צריכים להיות בן חור, בין החופש, בין האמונה. בלי פחד. בלי פחד. ואנחנו ודאי מתקשרים למטה יהודה. יהודה הוא בראש והוא ראש השבטים, ואנחנו יודעים שהוא קיבל את הזכות הזאת מאבותיו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. וימלא אותו רוח אלוהים, בחוכמה, בתבונה ובדעת ובכל מלאכה. זאת אומרת, לא רק את בצלאל, אלא את כל אלה שהולכים בשבט יהודה, הוא ממלא אותם ברוח אלוהים. בחוכמה, בתבונה ובדעת ובכל מלאכה. ולחשוב מחשבות, לעשות בזהב. מה זה לחשוב מחשבות ולעשות בזהב? זאת אומרת, אם הזהב נניח שהוא אברהם אבינו, ויצחק הוא הכסף, ודוד הוא המלך הוא הנחושת, יש הרבה שיטות בדבר הזה, בואו נספור שיטה אחת ונבין אותה. זאת אומרת, אברהם אבינו שהוא בזהב, אז הוא אומר, תראו, אם אתם נותנים קודם כל תרומה לבית המקדש, על מנת לכפר על החטאים שביטלנו את העגל, וזלזלנו בכבודה של שכינה הקדושה שהייתה במדבר, תוך מתן, בתהליך של מתן התורה עצמה, עשינו כמה קטעים שכאילו כל אומות העולם ניסו להיאחז בזה כאילו אנחנו לא בסדר, והתורה עברה אליהם. אז אני רוצה להראות לכם שזה ממש לא ככה. כעובדה שכתוב לעשות בזהב, אז אם זה מיוחס לאברהם אבינו, שהזהב הוא כביכול אברהם אבינו, אז אברהם אבינו רוצה למתק את הדין. לכאורה, אם היה מדובר על חסד, אז הייתי הולך על הכיוון שאברהם הוא בכסף, כי כסף זה חסד, וזהב זה דין, זה יותר מתאים ליצחק. אבל בגלל שיש כמה שיטות, וראיתי כמה דעות בזה, אז אמרתי, אם זה נניח אברהם הוא בזהב, אם אברהם בזהב, אז בזהב זה זהב זה בעצם, זהב זה גימטריה דוד. זאת אומרת, אברהם אומר, בכל הניסיונות שלו להביא את ישמעאל לעולם, ואת יצחק לעולם, וקודם כל תדעו לכם שבחזון האמיתי שלו, גם בעקדה, הוא ראה שבסופו של דבר מי שימשול בעולם, באחרית הימים,
זה יהיה דווקא שבט יהודה, והוא יהיה בזהב. מה זה בזהב? שאני גם כן אומר, אני אברהם, אני בוחר בזהב. מה זה בזהב? זהב זה גימטריה דוד. אז פשוט לי שגם דוד זה הבחירה שלי, בזהב. עכשיו, ובכסף, זה כשעם ישראל נמצאים בסכנות. כל העניין של העקדה זה שאנחנו נעקדים מול האויבים שלנו, אנחנו נעקדים כלפי עצמנו, ולא מסוגלים להביא את הביטוי של הלוחמה, לצאת באש הגבורות נגד העולם. כי לכבוש את עצמך רק בעקדה, זה כניעה לפני הקדוש ברוך הוא, פשוט לנו, שאם אדם לא נכנע לפני הקדוש ברוך הוא, לא יצליח במלחמות שלו. הוא צריך להיות כנוע לבורא עולם, שבורא עולם הוא נלחם לך את המלחמות האלה, ולא אתה עושה כלום. לא כוחי ועוצם ידי יעשה לי את החיל הזה. בנחושת זה בעצם מיוחס בעצם ליעקב אבינו. יעקב אבינו עליו שלו אמר, ולא נחש ויעקב. נחושת זה אותיות נחש, נחושת. זה אומר נחושת שיעקב אבינו התגבר גם על התבונה האלוהית דרך החסד ודרך הגבורה, הוא לקח את התפארת. תפארת שזה הקו האמצעי, ובנחושת, כי נחש זה גימטריה משיח, ולכן יעקב הוא מכתיר בעצם את דוד המלך ומגדל אותו דרך לאה אשתו שהולידה את יהודה, ויהודה בעצם מביא לנו את הגאולה. אז באמת אפשר להגיד בצורה מאוד נקייה שהבחירה של יעקב לתת את המושכות, את הדרך, את ההובלה, את החזון ליהודה, זה היה בגלל שאברהם אמר בזהב. שאני בוחר בזהב, אז גם אף על פי שיעקב בנחושת, שהוא קו האמצעי, אז הנחש הזה הופך להיות מה שנקרא גימטריה המשיח. והגימטריה של המשיח של הנחש עצמו, הוא מתקן את שני הבחינות של השת. בנחושת, יש לזה אותיות נוח שת. נוח שהביא את הברית והציל אותנו בדור הפלגה, ויש בתוכו גם את שת, בנחושת, אז זה נוח ושת. ויש לנו גם בחרו שת. ומה שהוא בחר בשת, כי שת הוא הממשיך של הגאולה מהאדם הראשון, אחרי שקין והבל בגדו. הבל בעצם נרצח, וקין בעצם חשב שהוא ימליך את הצאצאים שלו להחריב את העולם, כי ודאי שמי שרוצח את אח שלו לא יכול להיות מנהיג, כמו שעשיו רצח את נמרוד, והוא בגד בברכות שאבא שלו, ביום שאבא שלו צריך לברך אותו, הלך ורצח את נמרוד, כפר בקדוש ברוך הוא, ובא לאישה מאורסה, ונולד ממנו גם תמנה, וגם עמלק נולד ממנו. אז כל הסיפור הזה של העמלקים האלה שבאים ודורשים את התביעה שלהם לגאולה, שהם חושבים שדרך ההרס הם ירסו את עם ישראל ויכחישו את התורה שלנו ויעלמו אותה מהעולם הזה, ואז יהיה להם אסלאם נקי וכביכול נצרות נקייה. הנה תראו כבר בעגל, בצחקוקים ובדרבוקות שהתחילו להתחולל שם, משה רבנו בא ואומר, ובחרושת אבן למלות. אבן זה האבן של עקבה, זה מקום שנמצא אצל המוסלמים שהסתובבו דרך האבן הזאת המון שנים ועבדו עבודה זרה. בא מוחמד ואמר להם, אל תעשו את העבודה זרה. ובחרושת עץ לעשות בכל מלאכת מחשבת, זה המחשבת האלה שמנסים הנוצרים לגנוב מאיתנו את הכהנים, לגנוב מאיתנו את החיקוי של התורה, הם רוצים לעשות לעצמם כל מיני כנסיות בכל העולם, ועובדה שהקדוש ברוך הוא לא רק שהפיל אותם על ידי האסלאם, והאסלאם שצלאח א-דין כבש את העולם במאה ה-13, זרק אותם מפה, והם לא חזרו עד היום לפה. ועוד היום הם באים כאילו כמעצמה אמריקה, אחרי שרומא נכבשה על ידי האסלאם. ואני רוצה להגיד לכם חידוש ענק, האסלאם שאתם מכירים בתקופה הזאת, דרך סעודיה וכל המפרציות, זה האסלאם מצאצאיו של אברהם אבינו. אבל הצאצאים של האסלאם שבאים מאלה שנספחו לאסלאם, כמו למשל רומניה וקורדובה ואלבניה, וכל הערבים שהיו בספרד ובפורטוגל, וכל הטורקים, הטורקמנים זה יותר מ-280 זנים שונים, והפרסים, כל אלה איבדו באיזשהו מהלך את כל התורה בפרס, אחרי שקיבל אותה מוחמד 600 שנה, והם עצרו את הנצרות של הביזנטיון הרומי, ואמרו להם עד לפה. המלחמות היו קשות, 624 שנה הם נלחמו. ואני רוצה להגיד לך שרוב הלוחמים שנמצאים שם זה יהודים שהתאסלמו.
ולכן יש לנו המון יהודים, גם באפגניסטן וגם בפקיסטן וגם באפריקה, שעתידים להצטרף למלך המשיח, ולתת לו גב, שהוא יהיה גב יותר חזק מכל ה-320 מיליון שנמצאים באמריקה, כי אנחנו נהיה מעל כמה מיליארדים של אנשים שעכשיו יגידו, רבותיי, זה לא יכול להימשך ככה שאנחנו נשחק משחקים בין יהדות לנצרות לבין האסלאם. הקדוש ברוך הוא שדיבר על המשיח, בכל אופן שהוא דיבר עליו דרך יהודה, הוא דיבר על אחדות שביתי בתפילה יקרא לכל העמים, והפכתי את כל העמים בשכם אחד שפה אחת ברורה. לא יכול להיות שכל מי שמתרגם את הדתות מתרגם אותם כמערכת חד צדדית וקיצונית שהיא המובילה. אין פה יותר מובילים, רק הקדוש ברוך הוא מוביל. כמו שבעולם נתן את האדמה לכל מי שהוא ראוי, והוא זורק את כל מי שהוא לא ראוי להיות בארץ ישראל, כך הוא עשה גם לאסלאם, הוא זרק אותם מפה, וגם הוא זרק את הנוצרים, ובסופו של דבר אנחנו הגענו אחרי 2000 שנה, על פי המכתב אלוהים הוא, והברית אלוהים כתובה מלפנים ולאחור, ואנחנו רואים שהגענו למצב שהקדוש ברוך הוא מראה לנו שאנחנו ממלאים אותם בחוכמת לב, את כל אומות העולם, ואת עם ישראל. ואנחנו ממשיכים את המילוי הזה ברקמה בתחלת. כשאתה רוקם בתחלת, לכל תכלה ראיתי קץ. תחלת פשוט תכלית, התכלית שלנו זה להביא את הגאולה. ובארגמן על ידי אוריאל, רפאל ומיכאל ונוריאל, ואנחנו רואים פה גבריאל, ארגמן, אנחנו רואים שהמלאכים האלה עוזרים לנו, מסייעים בידינו, ובתולעת השני, שזה בדיוק השפה של דוד המלך שאומר, תולעת אני ולא איש, תולעת אני ולא איש, אני דרך הפה שלי מחרסם את כל אומות העולם. נכון, ובשש, ובהורג, ובשש, בשעה השישית, באלף השישי, שאנחנו הגענו כבר לאלף הזאתי, והורג, ואני הורג את כולם. מי שבא לכיוון הטוב, אני לוקח אותו איתי, כמו שהורגים שתי בערב איזה שטיח מסוים. אני הורג את ההיסטוריה, אני תופס, לא הורג עם א', הורג אותם הריגה, כמו שתי בערב. ואני מתכנת את הגאולה האחרונה, ולהביא את עם ישראל שהוא יהיה באמת המושיע, בגלל שיותר המנהיגים שלכם, לא ביידן יושיע אתכם, ולא פוטין יושיע אתכם, ולא האיראנים האימפריאליסטים המסוכנים האלה שהם רוצים להרוס את איראן. אני קורא לכל בני האיראנים להיות עם עם ישראל, תשתחררו מהמנהיגים שלכם שרוצים להרוג אתכם, ובכל מי שמנסה להרוס את העולם. אנחנו נבנה עולם יותר מתוקן, ארץ ישראל תהיה פתוחה, כל הגבולות יהיו פתוחים, ונהיה ביחד, בעשייה אחת, לתקן את כל מה שנקרא בצל האל. נלך לקדוש ברוך הוא בצילו, ונשב שם ונתענג ממנו, ונראה שפע מאיתו יתברך, בעזרת השם. בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר לציון קומי, אומרת לפניו ריבונו של עולם, עמוד אתה בראש ואני אחריך. אומר לה, יפה אמרת, זה השכינה הקדושה שנאמר ואתה קום יאמר אדוני, שהקדוש ברוך הוא מחליט לקום מעצמו ולהנהיג אותנו. קומי אורי כי בא אורך, קומי אורי כי בא אורך,
סביב עינייך, צבי סביב עינייך, צבי סביב עינייך וראי. באותה שעה מביא הקדוש ברוך הוא את אליהו והוא משיח. בשעה הטובה הזאת שאנחנו נמצאים בה זכינו לקבל את ברכתו של אליהו הנביא. והוא אומר לנו קומי אורי כי בא אורך, צבי סביב עינייך וראי. באותה שעה מביא הקדוש ברוך הוא את אליהו והוא משיח, וצלוחית של שמן בידו, בידיהם, ומקלכם בידיהם, ומקלכם בידיהם, ומקלכם בידיהם. צבי סביב עינייך וראי. באותה שעה מביא הקדוש ברוך הוא את אליהו משיח, וצלוחית של שמן בידיהם, ומקלהם, ומקלהם בידיהם, ונקבצים כל ישראל לפניהם, ושכינה לפניהם. ונביאים מאחוריהם, ונביאים מאחוריהם, ונקבצים כל ישראל לפניהם, ושכינה לפניהם, ונביאים מאחוריהם, ותורה מימינם, ותורה מימינם, ומלאכי השרת משמאלם, ומלאכי השרת משמאלם, ומלאכי השרת משמאלם, ומלאכי השרת משמאלם. לאסורים צאו תראו, לאמור לאסורים צאו, תצאו כל עם ישראל לחופש האמיתי. עומד ומשיח במלך המשיח, כה אמר אדוני, בעת רצון עניתיך, בעת צורך, ועד עכשיו הוא עתיד להתבראות. אמרו רבותינו, אין סוף לייסורים שהוא מתייסר מלך המשיח, אין סוף. בכל דור בדור, לפי העוונות של הדור, ככה מתייסר מלך המשיח. אמר הקדוש ברוך הוא באותה שעה, אני בורא אותו בריאה חדשה, אני לא מסכים שהוא יסבול יותר. ואינו מתייסר עוד, אמרנו, נגמרו האיסורים של מלך המשיח, לא מתייסר יותר. ואת צורך ואת נך לברית עם, ברוך השם מלך המשיח. מהו לאמור לאסורים צאו? 3 גלויות נעשו ב10 שבטים. 1 גלתה לסמבנטיון, 1 גלתה למסמבנטיון, וכשם שישראל
וכשם שיש מארץ ישראל לסמבנטיון, כך יש מסמבנטיון לשם. ואחד גלתה לרבינה של ריבלתה, ונבלעה שמה. זה מה שאמרתי לכם, שכל היהודים שברחו מפרס, הם חוזרים אלינו חזרה להציל אותנו, ולהילחם על הגאולה הכללית, לא על הגאולה שמשרתים איזה איש אחד, לא משנה אם זה נביא או מי שלא יהיה. הם הולכים לשרת רק את הקדוש ברוך הוא. לאמור לאסורים צאו, לאמור לאסורים צאו, צאו, לאלה שנתונים בסמבנטיון, ולאשר בחושך הגלו, הגלו, לאלה שנתונים לפנים בסמבנטיון, ולאלה שנפלאו בריבלתה, הקדוש ברוך הוא עושה להם מחילות, מחילות מלמטה מהאדמה, והם הולכים בהם, והם הולכים בהם, והם הולכים בהם, והם הולכים בהם, עד שהם באים, עד שהם באים תחת הר הזיתים. כל הצדיקים, תעזור למלך המשיח. עד שהם באים, עד שהם באים תחת הר הזיתים שבירושלים, שבירושלים. והקדוש ברוך הוא עומד עליו, וההר נבקע, נחצה לשניים, והם עולים מתוכם, פלא פלאים, יוצאים כל הצדיקים פתאום מההר הזה. כמו שנאמר, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציו מזרחה וימה, הלאה עוד הכתיב, ואמרת בלבבך, מי ילד לי את אלה, ואני שקולה וגלמודה, קולה בסורה, ואלה מי גידל, הן אני נשארתי לבדי. אלה, איפה הם? ואלו הגלויות אינם לבד, אלא כל מקום שיש שם ישראל, מתכנסים ובאים, שנאמר הנה אלה מרחוק יבואו, הנה אלה מצפון ומים, אלה שנתונים במקומותם, אלה שנתונים במקומות רחוקים באספמיה, ואלה מארץ סינים, מארץ סינים יבואו. באנו לתקן את ירושלים של מעלה, באנו לתקן את ירושלים של מעלה, באנו לתקן את ירושלים של מעלה, באנו לתקן את ירושלים של מעלה. גם בני רחב יונדב שיבוא מהגלות יחד עם כל אומות העולם בירושלים אל בן דוד מלך המשיח, להתחבר אליו לבנות ארץ חדשה, עולם חדש, בלי מלחמות, בלי הרג, בלי שנאה.
הפעם באמת תזכה לראות את השמחה ואת החיוכים של כל אחד מולנו. שמח, שמחת עולם על ראשו. לא מפחד, לא רעב, לא בצמא, בלי הרס והרג ובלי שנאה. ומישהו מחנך בדרך, הוא רעב וצמא, והם אינם כן, אלא לא ירעבו ולא יצמאו, ולא יבוא שרף השמש לאותם אלה שבאים להציל ולהגן על עם ישראל. הם החיילים של מלך המשיח. בואו, אני פותח לכם את הדרך, אנחנו פה בקדיטה מנגנים לכם. בואו כל אומות העולם תצטרפו אלינו, אל תפחדו מאף אחד. כל מי שמאמין במלך המשיח שיבוא לארץ ישראל, נשנה את ההיסטוריה של האימפריאליסטים ונבטל אותה. ולא עוד, אלא שהקדוש ברוך הוא משפיל לפניהם את ההרים, אפילו ההרים ישפלו מהכוונה של מלך המשיח והעם הקדוש שבאים כולם להגן על ירושלים עיר הקודש. ועושה אותם דרכים לפניהם, וכן כל מקום שהוא עמוק מגביהו לפניהם, שלא יגידו ההר הפריע לנו ולא הצלחנו להגיע. אם יש מקום שבקעה נמוכה, ההר מתיישר ועומד ומיישר את הדרך להגיע לירושלים. כל המנהרות שעשו. לאן אתה הולך? אני הולך לירושלים, כי שמעתי מלך המשיח שם. לאן אתה הולך? אני הולך לירושלים, עם כל העם הענק מאחוריי. כולם אומרים, כולם שמעו שמלך המשיח הגיע לגאול את עם ישראל ולהביא לנו את מה שאף אחד לא הביא לנו. לא אברהם אבינו, לא יצחק אבינו ולא יעקב אבינו, הם המייסדים שהקימו את כל התורה כולה, וכולם אמרו ונשבעו, כוס ישועות אשא ובשם אדוני אקרא. הבו גודל לאלוהינו המבדיל בין קודש לחום, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. הגיע זמן הגאולה, ורק דוד לוקח את הכוס ומרים אותה, כוס ישועות אשא ובשם אדוני אקרא. דור לדור ישבח מעשיך, וזוזנותיך יאמרו, ובגדולתך ספרנה זכר עבדך יאמרו, וצדקתך ירננו, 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 וצדקתך ירננו, ירננו. וישמחו בשמחת התורה, ירננו, ירננו, וישמחו בשמחת התורה, בשמחת התורה, בשמחת התורה.
די, די,